שים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו, הגיעו כבר לכאן, קרן אור מתוך ענן, מראה שבא הזמן, כמו פרחי הבא, על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח עם הרוח, עוד זרעים הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה בנחת מכינים עוד מקום לאהבה חיבור נבנה מרגע של כנות ושביל צדדים מוביל אל יופי ופשטות אנשים חולמים בוראים אפשרויות מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות כמו גשמים רבים באים נאספים ברור להם ולנו יקרו דברים טובים צהריים נעים לכם, יום רביעי, השעה 5, ואנחנו בתוכנית האנשים להם חיכינו, ונמצאת איתי היום כל המשפחה המהממת הזאת, של יובי המקסימה, שהייתה פה כבר פעם בתוכנית ובאה שוב, כי היו כל מיני תקלות טכניות, וממש הרווחנו מזה שבאת שוב. ראית מה זה? זה פשוט שיחוק משהו. אז אני אגיד שהתוכנית הזאת מפגישה אתכם עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל, ואת, אין ספק שאת דוגמה ומופת לדבר הזה. אני מאוד מתרגשת שאת כאן, והבאתי איתך את המהממים האלה, והם תכף, הם מאוד מתרגשים, והם תכף יציגו את עצמם, או שאת תציגי? לא, הם יציגו. אז מי אתם, חברים? אנחנו משפחת תשומי כץ. תשומי כץ, וואו. המשפחה. ומאיפה הגעתם אלינו? מגדרה. מגדרה, מדהים. והשמות שלכם? אני נועם. שקד. שקד. רותם. ורותם. וחסר לנו איתמר הבכור, נכון? כן. שלא... שפספס החוויה של בירושלים. ואבא ניר. ואנחנו נדבר היום על כל מה שאמא שלכם עושה. וגם אתם אולי. מדליק. מדליק, נכון? לגמרי. אתם יודעים מה היא עושה? בטח. בטח? אתה רוצה לספר לנו? אני יודע שהיא תורמת לגמרי לחברה. לגמרי. כן, מה היא עושה? מקריבה את עצמה בשביל זה. מקריבה את עצמה בשביל זה. ו... לא יודע, בינתיים זה ממש משתלם לנו. כן, לאיזה אופן? לא יודע, בשכונה ליד הבית שלנו נורא נחמד עכשיו שם. כן? מאשר פעם. בזכות אימא. כן? בזכות העבודה שהיא עושה. מה היא עושה? בזכות מה היא עושה? מה היא עשתה שמה? מה עשית שמה? אני יודע, אז אני אקח לך את הקרדיט. אז יובי, למי שעוד לא מכיר אותך, כן, אני חושבת שכבר כל הארץ מכירה אותך. אבל למי שלא, אז תציגי ככה בכמה מילים. אז אני יובי. יובי? וילידת אתיופיה, עליתי לארץ ב-84. באיזה גיל? שאלה טריקית. באיזה גיל ילדים עליתי? בין 5-7. בין 5-7-6. לא חגגנו ימי הולדת באתיופיה, זה לא היה אישיו, אז בעצם... אוקיי, אבל בגיל הזה, של כיתה א' כזה. בגיל הזה בין 5-7. כן. ובעצם אני חלק מקבוצה שיזמה את עמותת חברים בטבע, שזאת עמותה שמקימה גרעינים קהילתיים, שהקונספט הוא שהכל כבר נמצא בתוך הקהילה הזאת, כל החוכמות, כל הידע, הכל נמצא בפנים, אנחנו רק צריכים לגרות אותו לצאת החוצה.
ובהקשר שלנו, אני חושבת שזה נכון לכל קהילה, אבל כשאני מדברת על קהילת, הקהילה שאני עובדת איתה, אז אני מדברת על קהילת יוצאי אתיופיה בישראל. זו הקהילה שאת עובדת איתה. אבל את עובדת עם ציבורים רחבים. לגמרי. עם כולם, אבל כל מי שנמצא. כל מה שאמרתי נכון לגבי כולם. זאת אומרת, כשכיף לך בשכונה, כשכיף לך בשכונה, אז אתה פשוט, בשכונה נעים, הרבה יותר נעים. ואיך זה התחיל? זה התחיל לאמת ממצוקות. מצורך. כן, מצורך. גם ש... זה מוזר לעשות את השיחה הזאת כשהילדים פה. אבל גם זה בא מתוך רצון מאוד מאוד חזק להרגיש חלק. להשתייך. להשתייך ולהרגיש משמעותי. ואני חושבת שקהילת יוצאי אתיופיה מתמודדת כבר כמה עשורים עם העניין הזה של השייכות. ואני חושבת שפשוט קצת נמאס לנו לרצות בכל הכוח, כאילו. והאתגר הוא אתגר מהותיב, כן? אנחנו רוצים להרגיש שייכים. אני חושבת שהמחאה האחרונה הדגימה את זה בעוד יותר חזק, שעוד לא עבדה תקוותנו בעניין הזה, ואנחנו עוד נלחם על העניין שלנו להיות חלק ממה שקורה כאן. אבל רציתי לגדל את המתוקים האלה בחברה אחרת, שבה הם... אז התחיל בעצם כשנהיית אימא או שלפני זה? אני חושבת, התחיל לפני כן, עם עצמי ועם השינוי שם שלי והרצון שלי להיות מאוד מאוד ישראלית, וכל מיני חוותות של את לא, את לא, את לא, ובסוף, כאילו, אתה שואל את עצמך, למה אני עושה את כל זה? ובעצם מה המחיר שאני משלמת? אבל אני חושבת שקמתי ועשיתי כשהבנתי שזה אחריות שלי. כאילו, את יודעת, מישהו יכול לרצות שתשתני, אבל את חייבת להסכים לזה. ואני אמרתי, די, די. אני אסכים על כל דבר ודבר לעניינו. אם אני רוצה לשנות את השם, it's up to me. אם אני רוצה לשנות את ה... אבל לא, לא, אי אפשר לשמוע אותי בלי זה. איפה אני רוצה לגור, זה... בקיצור, אני רוצה לעשות את הבחירות שלי. בקיצור, האמת שהתוכנית הזאת אומרת, האנשים להם חיכינו, זה אנחנו. זה בעצם מה שאת אומרת. נכון. אין לחכות שמישהו יעשה בשבילך, תעשה אתה בשביל עצמך. רגע, אני אפתח לך את המיקרופון. כן. יש לי שאלה. העשייה שלך התחילה אחרי שנולדתי, כאילו, פיזית או לפני שנולדתי? כי אמרת שזה התחיל לפני זה. התחיל לפני? התחיל לפני, אבל אני חושבת שכשנולדת, אתה ממש אתגרת אותי. למה? אפשר להגיד שרוב התוכניות שהתפתחו, או שעזרתי להם להתפתח, התפתחו כי הילדים שלי אתגרו אותי. שקד לא זוכר, אבל כשהוא היה בן שנתיים וחצי, הוא חזר אליי ואמר לי, אמא, אמא, מה זה קושי? בגיל שנתיים וחצי, הוא הלך לגן שעשועים וחוזר עם השאלה הזאת. בתור אמא, הוא לא אמור להיפגש עם הדבר הזה. אבל אז באמת, עניתי לך תשובה שלא קשורה בכלל. שאלתי אותך בחזרה, מה אתה חושב שזה? אז אמרת לי, אני חושב שזה חבר, ואמרתי לך, אני נכון. אני חושבת שעד גיל 6 הסתובבת עם איזה מחשבה שקושי זה חבר. כן, עד שניפצו לי אותה. עד שזה, אבל הוא גם כשהוא עלה לכיתה א', אז הוא בא ואמר לי, אמא, את יודעת שכל המנקות הן חומות? אתה זוכר את זה? לא זוכר את זה, זה היה לפני כמעט ששנים. אז אמרתי לו, וואלה, טוב, בסדר, בטח גם יש מורות חומות. הוא אמר לי, לא. רק המנקות. רק המנקות. וזה גרם לי לחשוב רגע... בקיצור, דרך הילדים, את ראית עוד ועוד אתגרים של הדבר הזה. מה הוא רואה שאני לא רואה, וגם זה היה האתגר. ובעצם עכשיו אני חושבת שלפחות בשכונה שלנו, יש מודלים ממש מכל הסוגים, שזה מה שרציתי בשביל הילדים שלי, מודלים משמעותיים, חשובים, בכל הצבעים, בכל הגילאים, שהם משפיעים עליהם, ואני מאמינה שזה עושה אותם אנשים טובים יותר. תכף נשמע מהם. אבל את יכולה להגיד במילה אחת, למי שלא מכיר את הפעילות המדהימה שלכם, שהיא כבר המון המון זמן של חברים בטבע. מה אתם עושים? מה, אם היית צריכה לפגוש מישהו במעלית ולהגיד לו, מה החברים בטבע? זאת שאלה מצוינת. אני מתה למצוא את המשפט הזה שאומר מה אנחנו עושים במעלית. אני חושבת שבסוף אנחנו יוצרים מפגש חדש ומחודש עם עצמנו, קודם כל, בתוך הקהילה, וגם עם החברה. בכל מיני פרויקטים אנחנו עושים, אנחנו עסוקים ביצירת המרחב הזה למפגש ולמפגש מחודש, כי המפגש הטבעי הוא לא כזה.
הוא כזה. הוא כזה. שאנחנו רוצים לעזור. הוא מופרד גם. רוצים, הוא מופרד. ואני חושבת שהחיבור הזה הוא יוצר, יוצר עניין, קודם כל עניין, יוצר דברים חדשים, ואני חושבת שזה גם מרגיע... ויוצר הצלחות? בטח. בוודאי. בטח. יש לנו תוכנית שאנחנו קוראים לה בית אמבוסה, שזה אירוח ביתי בבתים. יש לנו 16 נשים שמארחות אצלם בבתים לאירוח אתיופי, אוכל, קפה, סיפור. וכל פעם שאני נכנסת לבית עם, עם האורחים, אני יושבת שם ואני אומרת, אלוהים, כאילו, איך זכיתי שאני יושבת מול אישה כזאת בחדר? עכשיו, היא הסתובבה, זאת אומרת, אנחנו הסתובבנו אחת לשנייה כל הזמן. אבל זה שהיא ילדה עכשיו באמצע המדבר תאומים, תאומות, והם חיות עכשיו, כן? והיא הסתדרה לבד, והיא אספה את עצמה והלכה, אני אומרת, איזה כוחות צריך להיות לה. לגמרי. כדי לעשות את זה. ויש מלא כאלה. אז אני חושבת שגם אני נחשפת, וגם הן מספרות את זה, וגם החברה קולטת את זה בצימאון, כי רוב האנשים שבאים לבקר הם לא יוצאי אתיופיה. וכל הפרויקטים שלכם בעצם מאפשרים לזה לקרות. כן. לתת לכוחות של הקהילה הזאת, לצאת ולהתבלט ולהיות ולקבל ביטוי. זה, אני גם חושבת, מעבר לזה שאני מתעצמת מהמפגש שלנו, נגיד, יש לך מה להרוויח. לגמרי. וזה מה שאני אומרת, שבעצם המפגש הוא לא רק בשבילי. הוא לא רק בשביל להעצים אותי. יש לי משהו שאני החזקתי 2,500 שנה, ואת שכחת אולי, ואני רוצה להביא לך אותו במתנה. כמו מה? כמו למשל, פיתחנו מיזם שקוראים לו מתגלה. מתגלה. נשים באתיופיה היו נחות המון. עובדות בלי הכרה, כן? כל הזמן עובדות. אבל סייסטה. אבל זה לא סייסטה, זה לא פעם כאילו חצי שעה. הן עובדות כל הזמן, אין ידיים אתיופיות, אתה בסדר? כן, אני בסדר. אין ידיים שנחות תמיד הן בפעולה, אבל אחת לחודש, כשאת מקבלת את המחזור החודשי שלך, את אומרת, סלמת, נכנסת למנהב של נשים, ונחה. ואז אם את יולדת ילד, אם זה בן, אז זה 40 יום של האב, ואם זו בת, 80 יום. וואו. תחשבי על, על המרחב הזה, שבו יש נשים מכל הגילאים, עם כל הרעיונות שלהם ועם כל הידע שלהם. עכשיו, זה מגניב, אין את זה בארץ. כאילו, איפה אתה לומד, הנקה, לידה, שיניים שלי, כל מה שאתה צריך לדעת, להקשיב לגוף שלך. אז מתגלה, זה בעצם ניסיון שלנו להביא את זה לחברה בישראל, ואחת לחודש בליל ירח מלא, בגדרה, בגינה הקהילתית, אנחנו מזמינים את כל האנשים של גדרה והסביבה, לחוות 3 שעות. באות? בטח. כן? בטח. הן מגיעות, והן נהנות, והן מתפנקות, והן מכירות. מקסים. קוראים. אז מקסים. זאת מתנה בעיניי, שאנחנו מדהים. שמרנו אותה. ויש גם פרויקטים חינוכיים, נכון? של שיעורי בית בבית, ויש כן. המון המון עשייה שאת לא ככה מפרטת אותה, כן, אבל זה באמת אינסוף דברים. כן, זה באמת אינסוף דברים, אבל אני חושבת שהמהות של מה שאנחנו עושים בסופו של יום, זה להבין, את יודעת, כאילו אם אני הייתי צריכה באמת להגיד איזה משפט, זה להגיד ככה, במשך 40 שנה, מאחר ומדינת ישראל קלטה אותנו דרך הרווחה, והיא עשתה את זה מתוך המפגש, אני חושבת, מתוך המפגש שלנו, המפגש הראשון של החברה הישראלית, וגם של העולם המערבי, עם הקהילה שלי, היה בסודן. אבל את יודעת שלסודן כבר הגעתי, הייתי יותר קטנה מרותם. וואו. כשהגעתי, הייתי כבר אחרי 9 חודשים של רעב, של מחלות, של חוסר שינה, של הכל, אוקיי? ובלי מקלחות. ואז אני מגיעה לסודן כבר ממש ממש עייפה ותשושה, ויש דברים שאני לא אפרט פה מפאת זה שהילדים נמצאים, עוד דברים שנשים עברו. ובעצם, כשאני מגיעה לסודן, אף אחד מחכה לי שם. ואנשים מוצאים את מותם שם, אבל אז, כאילו העולם פוגש אותנו מדינת דרך... מדינת ישראל פוגשת אתכם. פוגשת אותנו דרך החיילים וזה, והם מביאים מצלמות מה שאנחנו לא עשינו כשיצאנו מאתיופיה. ובעצם המפגש הזה נצרב בתודעה הקולקטיבית של כולם. ולמרות שאנחנו, פשוט, איך אמא שלי אומרת? הרגשתי שאני יכולה ליפול על החיילים האלה סוף סוף. זאת אומרת, הרגשנו שאנחנו רוצים לתת את עצמנו ופשוט להתמסר. עשינו את זה. וההתמסרות הזאת עלתה לנו ביוקר. כי 40 שנה, מדינת ישראל... קלטה אותנו דרך משרד אחד ראשי, שהוא משרד הרווחה. ומשרד הרווחה, המיומנות שלו זה לראות את ה-N. אז גם הקהיל... את החולשות. את החולשות. אז גם כולם ראו את ה-N, וגם אנחנו אימצנו את ה-N. אז אנחנו... זה נהיה נרטיב. נרטיב גם שלנו. ואז אני, כאילו, אם הייתי אומרת זה, כאילו אנחנו משנים את הנרטיב הזה ואומרים, לא, this is not our story. Let me tell my story.
מה אני אספר לך את הסיפור? כל מה שקרה שם, כל אחד מהמקומות שעצרנו בהם והיה לנו קשה, זה רק אומר כמה אנחנו חזקים. וכמה עצים אתכם. מדהים. נשמע אולי עכשיו את איילה... אחלה. כן? יאללה. אני לא יודעת להגיד את השם, את תגיד... מגידשת. כן. אמא ספרי לי, זה מה זה מתאים, נכון? אמא ספרי לי תמיד וואו. מתאים. ספרי לי עוד פעם איך אני הגעתי לכאן על המסע במדבר איך עזבנו בלילה הכל שם נשאר סחבנו איתנו רק כמה קדים של מים ולחם שלא מתקלקל אפילו אך לחודשיים יצאנו בחושך על סוסים וחמורים התקדמנו בשקט ימים ארוכים ספרי איך סחבת אותי בתוך בת על הגב ואיך שתינו מעץ שנזל ממנו חלב אמא ספרי לי עוד פעם אחת על המסע מאתיופיה את החלום שלך הגשמת בשבילי את הכי גיבורה אמא ספרי לי עוד פעם אחת על המסע מאתיופיה את החלום שלך הגשמת שלי את הכי אני חושבת שאימא שלכם היא הכי גיבורה. מה אתם אומרים? גמרי. מה עושה, לכם, נכון. מה עושה לכם השיר הזה? אני רוצה להגיד שנמצאת איתנו כל משפחה, לא כל, אבל נציגים בכירים של משפחת תשומה קאץ. תשומה. מה זה עושה לכם השיר הזה? בכל הסיפורים של אימא? על אתיופיה ועל המסע? כיף. כיף? איזה אימא גיבורה. כן. כן? זה... מכניס אותך למוד כזה, כאילו. של מה? כאילו אתה בא שמה. כאילו אתה שמה, וואו. ולך, מאמי? יש לכם גם שמות באמהרית, או שאתם כבר ישראלים? אדיס. כן, יש לכם? אדיס? מה זה אדיס? לא זוכר. יש לזה משמעות? העיר בירה של אתיופיה, ההתחלה. ההתחלה של המילה זה, העיר בירה של אתיופיה. נכון. אוקיי, וגם כשהיינו בשדה תעופה, אז שזה כאילו... לאט לאט, תדברי למיקרופון, שישמעו אותך בבירור. לסבתא שלנו קוראים אביבה, אז כאילו שהיינו... ביבה? כן, אז אמא שלימה. באדיס אביבה, אז כאילו אדיס אביבה. אביבה. רותם וסבתא יצא אדיס אביבה. כן, אבל רגע, נועם, גם לך יש שם באמרית. נקוטטש. כן. נקוטטש?
אנקוטטס. אנקוטטס. מה זה? זה פרח. זה פרח שתומך בראש השנה. וואו. ויש לכם, רוב החברים שלכם הם ממוצא אתיופי או ישראלים או שהכל מעורב? איך אתם מרגישים? את האמת היא שבבית ספר שלנו, כאילו, לי אישית יש חברים גם אתיופים. הייתי בבית ספר רגיל לפני הבית ספר פרטי. כן. אבל, כן, אבל בבית ספר, כאילו, אנחנו ה... מה זה? אבל היא קרה לחברים שלכם. לחברים שלכם ישראלים, ולאתיופים אתיופים. מה זה? זה ככה החלוקה, ישראלים ואתיופים? לא. לא? אני גם רואה. שואלת אתכם, אה? לא, אבל... המוח שלי תיקן את זה ישירות למשהו... אה, ולי קוראים אבאי. אבאי? אבאי. מה זה? אבאי. שזה הנהר, הנהר באתיופיה, הנהר הכי גדול באתיופיה, בגלל שאני הנכד הבכור. איזה שם יפה. ממש. לגמרי. אמא, איך לך... אתם חושבים על כל מה שאמא שלכם עושה? זה ממש ממש מדליק. כן? אמא, איך לך קוראים באמרית? יש לך שם בכלל באמרית? אה? וואי, איזה... יובמרט. אבל רגע, אתם יודעים שאף אחד לא יודע מה זה גרעין קהילתי. אמרת את זה נכון. נכון, מה זה גרעין קהילתי? מה זה אומר שאתם בגרעין קהילתי? שזה כמו גרעין, מלא אנשים שמתקבצים במקום אחד. ומה עושים ביחד? כל מיני פעילויות חברתיות כאלה נפגשים בגרעין או בעמותה. בגרעין שלנו. בגרעין, אוי, זה ממש ממש מדליק. אתם הולכים ביישוב או בעיר, ואתם כל מקום יכולים, נגיד, אם נתקיים, אתם יכולים למצוא את עצמכם בבית של חברים שלכם, זה ממש ממש נחמד. כן? ומי משתייך לגרעין הקהילתי? כל בן אדם שרוצה לתרום. כל מי שרוצה? קול. בדרך כלל בן אדם שיש לו משפחה איתו, זה 10 משפחות, אפשר להגיד? 16 משפחות. שבעצם התקבצו ביחד ועברו לגדרה, או כאילו, חלקם היו בגדרה. כן. והם נפגשים, היינו נפגשים פעם בשבוע, פעם, בזמנים היותר אינטנסיביים. עכשיו פחות נפגשים. פחות, למה? לא יודעת. התבגרנו. ויש לכם הרבה חברים מהמשפחות האלה של הגרעין? לגמרי. זה קצת כמו אחים? לא. לא. יש שם הרבה מאוד בנים בקבוצה הזאת של הילדים שם. זה במקרה. די, במקרה זה בערך חצי חצי כזה, לא? לא, יש הרבה פחות בנות. כן? כן. יש יותר בנים, אמא? אז אני מוצאת עצמי קצת יותר כאילו עם קשר עניין לילדים. כן. יש בני נוער אחרים שם. ואיזה פגיעות אתם זוכרים שיהיה לכם כיף? אני זוכר ב... איך קוראים לזמן הזה? בשנה ששותלים עצים. טו בשבט? טו בשבט. אז לפני בערך 4 שנים... אני לא מבינה שהבן שלך שואל את הדבר הזה, זה באמת... לפני בערך כמה שנים טובות, אז הם נפגשנו כל הגרעין, אני חושב שזה היה קצת בהתחלה שלו, אני הייתי בערך בגיל של רותם פה, ושתנו עץ, ובגלל שהתאמר, שהוא לא פה כרגע, אז הוא הבכור במשפחה, והוא נבחר מהמשפחה שלנו לשתול עץ. כן. ואני זוכר שממש רציתי גם להשתובץ. וואו. עד שהגיעה השנה שאחרי, אז אני שתתי את העץ, רגשתי כמו גדול. אז כמו כל ט"ו בשבט שותלים עצים, הבחורים שותלים את העצים? כן. זה אחת הפעילויות? אני אף פעם לא אבחורה. נועם. לא, זה היה בגרעין, לא בבית ספר שלי. לא, הבנתי. והגרעין, יש משפחות שעזבו ושהצטרפו, או שזה אותה משפחות קבוע? זה דינמי? לא, באים והולכים בסופו של דבר, אבל נשאר איזושהי קבוצה של אנשים, משהו כמו 10 משפחות שפשוט באו מההתחלה עד היום. כן. והם ביחד. וקצת כמו משפחה באמת גדולה. לגמרי, זה מה שאמרתי, שאפשר להסתובב בגדרה ככה. איזה פעילות את זוכרת, נועם? לא זוכרת. להכין ראש דשא. אה, כן, נכון, היה כאלה. וגם איסוף פקקים. לא, רותם, לא בחוג. לא? רגע. אתם נמצאים בחוג? איזה חוג? כן, חוג עינה כזה. חוג עינה? כן, נעמה וליסה. ו? ליסה. מה עם אמא? אמא בחוג השני. וגם הם... מה זה חוג עינה? וגם אמלק. נכון, שכחתי איך קוראים לה. על מה זה, אמא? תספרי לנו מה זה החוג הזה. למה? חוג עינה. מה עושים בו רותם? גם אני יכולה לספר. שותלים עצים ושותלים כל מיני.
זה בעצם המומחיות שלך, נכון? עבודה קהילתית באמצעות גינון. לא, עכשיו אני יכולה לדבר. כן. שותלים כל מיני עצים, וגם עם ירקות ופירות וירקות. מה, וזה פעם בשבוע? כן. ומה זה נותן? מה זה עושה? ראשון ושלישי. ראשון ושלישי. זה... זה כיף? נראה לי עבודה קשה, מה כל כך כיף בזה? מה זה נותן? פוגשים שם חברים ו... כן. ורואים איך דברים גדלים? כן, כאילו... מה האמלק עושה? מה התפקיד של האמלק בקבוצה? האמלק הם תמיד הם... אנחנו כותבים את הדברים, כאילו את האוכל ואת הזה, ואז היא מכינה את האוכל ו... ואמלק היא בת 16? לא. אז מה? היא מבוגרת. באיזה שפה היא מדברת? אמרית. אמרית, אז את מבינה אותה? וגם עברית. היא גם מדברת עברית, אבל כאילו, יש ילדים שבהתחלה לא יבינו אותה, אבל מי שמכיר אותה כבר הרבה זמן. שקט. כבר מבין אותה? כן. אז היא חלק מהקבוצה, מהצוות? כן. ומה התפקיד שלה, מה היא עושה? היא מכינה את האוכל. ממה שאתם כותבים? כן. וגם ממה שאנחנו שותלים. היא גם אחראית על הלשתול עם הילדים. היא גם כותבת עגבניות. לאיזה גילאים זה בדרך כלל? נכון. זה הקטע הכי טוב אצלה. שהיא כותבת עגבניות. אז בעצם יש לנו תוכנית של פרויקט של... תוכנית פרויקט של גינה קהילתית, שבגינה הקהילתית שלנו יש כעד 87 מבוגרים, שכל אחד יש לו את החלקה שלו, ומגדלים שם את הירקות שלהם. וזה כבר כמה שנים טובות, אז הם למדו כבר להרגיש את האדמה, זה גם המיומנות שלהם מאתיופיה. כן. ואז יש שתי נשים, ובהמשך יהיה עוד, אבל שתי נשים שבעצם פתחנו חוג איתם, וכל מה שהן עושות זה שעתיים וחצי שהילדים מגיעים, זה רב גילאי, וממש זה כמו כפר קטן, שילדים מכיתה א' עד ו' מגיעים, ומגדלים ירקות, מקוששים עצים, מבשלים, אוכלים ביחד, רגע, אבל כשאוכלים, למי נותנים ראשון? לא, מהמבוגר לקטן. מהמבוגר לקטן. לא, הפוך, דווקא עכשיו הם איזה... המבוגר נותן לקטן, ואז הוא מביא למבוגר. באמת? אוקיי. המחלק, זה שמחלק הוא כאילו המבוגר שנותן. כאילו הכי קטן. לא, כאילו, דווקא עכשיו מה שעשינו בחוג דווקא ביום... ביום ראשון, פעם אחרונה שעשינו דווקא קטן מביא לגדול. וואלה. קטן, קטן. הקטן נביא לגדול. דווקא ככה עושים, לא, אמא? זה החוקים. כן, מהקטן לגדול. יש לזה סיבה? כאילו לא מהקטן לגדול, הקטן נותן לגדול. זה מסורת. המבוגר זה... זה מסורת, וואו. שאין כמונה. שאין כמוה. אין כמוה? לא. רגע, איזה עוד מסורות אתה מכיר, נגיד, כשאוכלים אינג'רה? אסור לעשות גרפס, אסור לעשות פלוץ, וחייבים לשטוף ידיים לפני זה. וגם חייבים לאכול כל הזמן ביד ימין. יד ימין? להכניס לפה, להכניס לפה ביד ימין. למה חייבים אבל לאכול ביד ימין? כי יד ימין זה יד... שאוכלים ויד שמאל זה ביד ששו. לא, שוחטים. יד שמאל והיד הם... סבתא תהיה גאה בכם. כן, אה? הם משננים טוב את החומר. כמו שנגיד, חפצים את היד ביד ימין, אז כאילו גם אוכלים. אז גם אוכלים ביד ימין. מה עוד? רגע, נעלה, שמעתי אותך. איזה עוד מסורות יש? מעניינות שיענינו פה את המאזינים שלנו והצופים. בשבת בבוקר סבא מכין מה? דאבו. דאבו. לא, אגוות. אה, כן. מה זה? אגוות זה... זה אשל ו... זה לא בדיוק יודעת. כל מיני אשלים וכאלה הם שמבשלים את זה. לא יודע מה זה אשל. שמבשלים אותם ואז הם... מה? זה יוצא כמו מין... דייסה כזו? כן. לא, זה... זה טעים? אני די בטוח שזה... זה גבינה. זה הרבה דברים. עם אשל, ששמים אותה על האש, עד שהיא כאילו... נהיה דייסה. זה בקיצור הרבה דברים. נהיה דייסה, ואז מקררים אותה. וזה כל שבת מאוכלים? כן. בדרך כלל, כן. סבא וסבתא גרים לידכם? לא, הם גרים באשקלון רחוק. באשקלון רחוק. הם לא חיים עם סיגה, אינג'רה. יש לו כזה רחוק. סבתא שגרים בנס ציונה. גם, אבל הם לא אתיופים, הם ישראלים. או, לא, הם אמרו. מה אמרת אתיופים ישראלים? הם צברים. הם צברים. נועם, נועם. רגע, רגע, רגע. גם אתם צברים, לא? חצי, חצי. לגמרי. אתם צברים לגמרי. אנחנו גם שונים עושים. גיבלי, סאמז אפ.
וואי, כל המונחים מתערבבים. שמינית רוסים. אני רוצה לשאול אתכם, אין לנו עוד המון זמן, אבל כמה אתם גאים באימא על כל מה שהיא עושה? מלא. עוד היה, מלא. אלף. אלף? מיליארד, יותר, אין סוף. גאים מאוד. גאים מאוד, למה? כי זה מאוד מאוד משפיע על החיים שלנו באיזושהי צורה. ספר לי. אמרתי לך מקודם. מה? זה שאפשר להסתובב בנועם בגדרה. נגיד, הרבה מאוד אנשים וילדים מכירים אותך. כן? יודעים שאתה הבן של? כן, מכירים אותי בתור גם הבן של. מפורסמת. גם אני איפה שאני הולך. אמא שלנו ביוטיוב. אמא שלנו ביוטיוב. זמר. זמר ענק. זמר עם להקה. אתם רוצים שנשיר משהו ביחד? לא יודעת. אין, השתלטו לנו על הזה. אנחנו לא נקבל פה... אתם הייתם ראשונות. זה הדור הבא. מה, נשאיר נעמה אותם? זה הדור הבא? זה הדור הראשון. אני לא שרה. שום אופן. אתה רוצה לשיר אותי באחת, הללויה? אני לא ממש זוכרת המילים. אתה שרת פזמון. יאללה, לכו על זה. רגע, איך הפזמון הולך? הללויה. הללויה. שלוש פעמים. הללויה. הללויה. I've heard there was a secret chord that David played and he pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor four, and the major leaf, the baffled king composing. Hallelujah! Hallelujah! Oh, hallelujah. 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 אומרים שהיו כמה צלילים שדוד ניגן לאלוהים והוא אהב אותם אם אינך מאמין במוזיקה. זה מתחיל שקט בהת חלה ואז המנגינה עולה ואני לא שר. כי הוא מלך ששר הללויה. אין, אתם פשוט מופלאים. כל משפחת ג'קסון, פשוט מדהימים. משפחת משום בקץ. כן. בסופים את תהיה ראש ממשלה. אמא, בטוח תהיה ראש ממשלה. ראשית ממשלה. הלוואי. ראשית מועצה, ראשית החינוך. אני בעד, אני בעד. תקשיבו, יש לנו ממש כמה דקות, ואני רוצה שנאחל פה איזה איחול כזה רציני לראש השנה. זה לא סתם ששלחו לי אתכם פה לקראת ראש השנה המרגש. תפוח בדבש. נכון? ימי. מה אתם מאחלים? לעצמכם, לאמא, למדינה? כל מה שאני אעשה, אני אצליח. כל מה שאתה עושה, תצליח. בכל השנה הזאת, גם השנה הבאה אני אגיד את זה אם אני אהיה כאן. כן? אתה תהיה כאן. אז מה? מה, נועה, מה את אומרת? לא יודעת. אני אומרת ש... מה אני אומרת? מה את מאחלת לעצמך? למדינה? אני מאחלת לעצמי ולמדינה ש... לא יודעת. שיהיה טוב. כן. אני יכול גם? בטח. אני יכול להגיד. זה כמה שיותר טוב. רותם, אתה רוצה להגיד עכשיו? שתהיה זמר, אתה יודע. זה מה שאני מאחל לך. השנה, השנה, לא השנה הבאה. אני אוהב אותך. אני מאחל למדינה. כן. אני לא רוצה לערב פוליטיקה כל כך, אבל מקווה שיהיה לנו ראש ממשלה בסופו של דבר ש... יודע מה הוא עושה. שיעשה לנו משהו טוב. יש לו ראש על הכתפיים ושאכפת לו מאיתנו. ואני מאחל לעצמי שאני אמשיך במוזיקה, ושבהצלחה לך פה בשידור מעכשיו. וואו. שיהיה לי פה כל פעם שמח כמו שהיה לי שמח איתכם. כן. אבל אני נראה לי צריכה להזמין את אימא עוד פעם. וגם אותנו, וגם אותנו, וגם אותנו, וגם אותנו. אם כבר אנחנו פה, אז למה שלא עוד פעם? ותתקידו פה עוד מיקרופון ואוזניות. מה את מאחלת? יקירתי, אהובתי. היה לי כזה... מה את מאחלת? הנה, אבל המיקרופון. שקודם כל, אני מאחלת לילדים האלה שלי,
כן. שיהיה לנו יותר זמן ביחד, נכון? כן, הרבה יותר. כי את עובדת ועובדת ועובדת. עובדת, מה שכן אמר. זה אחד. שתיים, אני מאחלת לנו רוגע. שלווה. אמן, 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 אמן. אמן, אמן. בוא כל אחד יגיד, בוא כל אחד יגיד. כן. בוא כל אחת. הם יגידו במילה אחת, שזה יכול לסכם את כל מה שהם רוצים. מה? אז אני אתחיל ואני אומר, החלטות. כלומר? החלטות, אני רוצה שאני אהיה מאוד מאוד שלם עם ההחלטות שלי. שתהיה שלם עם ההחלטות שלך, וואו. אמן, זה ממש חשב שלי. סליחה. רותם, אנחנו כאילו, אנחנו רואים אותנו ב... בלייב. ביספלרי. נועם, יש משהו שאתה יכולה לאחל להמשלה בכוונה. לעצמה? במילה אחת. לא יודע, מתרגשת מדי. לא, אני לא יודעת פשוט מה לומר. האמת, שמה שאני מאחלת לעם ישראל, זה שיהיה לו ביקור בבית מבוסה. מה זה? או, כן. כאילו באמת, שכל אחד יזכה לביקור באירוח הביתי הזה, ואת הצמרמורות, איך מגיעים לזה מי שרוצה? ואת ההתרגשות שזה. מתקשרים אלינו. כן, לחברים בטבע? לחברים בטבע. או ששולחים הודעה בפייסבוק, או יש מלא ערוצים להיות איתנו בקשר. באים בקבוצות, אוכלים אוכל טעים, פוגשים אישה מעניינת. חברים, אל תפספסו. באמת, זה קורה פעם בחודש. לא, רגע, זה קורה מתי שרוצים, האירוח, אבל פעם בחודש, והראשון הוא בחמש, לא הראשון, הוא כבר הרביעי, ב-15, זה בליל ירח מלא. אז הפעם זה יוצא ב-15 בספטמבר, בחול המועד. כן. יש לנו את... מבוגרות. מתגלה. מתגלה. וואי, זה ממש אדיר. ופעם אחת אתה בואי. אני אבוא. ותתגלי בשירה. וואי. ואני אתגלה בשירה. וואי, תקשיבו, זה היה קצר, אבל מדהים. זה היה קצר, זה היה בערך שעה. זה היה בערך שעה, ואנחנו צריכים לסיים ולהגיד לכל מי שמאזין לנו וצופה בנו שאני... תודה רבה. אני מאחלת, שנה טובה. זה בערך ארבע אנשים. מלאת אהבה. מלאת אהבה. ושמחה, ובריאות, ומשפחתיות, ועשייה חברתית, ועשייה משמעותית, והחלטות טובות, ושירים. וגינונים, נכון? במפגשים. ויש לכם המון אהבה, אז אני מסיימת פה עם אריק איינשטיין, שאומר שיש לו אהבה. תודה רבה. והיה לי ממש, ממש לעונג איתכם. תבואו שוב. להתראות, שנה טובה. תודה, שנה טובה. קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה בין האתמול לעתיד בין המוצר לתחתית אומרים שיש עוד תקווה קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה בין הבלבול לאסון תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, יש אהבה. יש בי אהבה, והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה, והיא תנצח. אז אנחנו בבית לוינשטיין עושים. יש בי אהבה, והיא תתעורר ותיגע. לא בא לי יש בי אהבה, והיא תנצח. בין השפיות לשינה, בין הילדות לזקנה.